בגן הזה, הילדים מדברים בעברית ובערבית וחוגגים בו חגים של שלושת הדתות. הוא הוקם ביוזמת הורים יהודים וערבים ביפו, שביקשו כי ילדיהם ילמדו במסגרות משותפות, ללא מחיצות והפרדה. לאחר שנתיים של פעילות, עלה הצורך הטבעי במסגרת המשכית, הקמת בית ספר יהודי-ערבי. כמו עם הקמת הגנים, גם כאן נתקלו ההורים בהתנגדות העירייה. בעצם מה שאנחנו מבקשים זה דבר מאוד פשוט, אנחנו רוצים להמשיך עם ההצלחה שלנו, של גני הילדים הדו-לשוניים, ולפתוח בית ספר צומח שיממש את השאיפות שלנו לדו-קיום. אני חושבת שבית ספר דו-לשוני הוא הרבה הרבה יותר מאשר רק ללמוד את השפה. יש משהו ביכולת של ילדים לא להיות גזענים, שזה דבר נערץ ומקסים ושובה לב. ואני חושבת שבאמת היכולת ללמוד את השפות אחד של השני, ומתוך מקום של כבוד והערכה ושוויון אמיתי. העירייה מצידה הציעה להורים להשתלב בבית ספר ממלכתי קיים, במקום להקים בית ספר דו-לשוני. בשלב זה, הפתרון לא התקבל בחיוב על ידי ההורים. הסיבה שאנחנו לא מעוניינים להירשם לבית ספר החלופי שאותו העירייה מציעה, מדובר בבית ספר במסלול עברי שבו המנהל לא מאפשר לערבים לדבר בערבית. לא, אנחנו רוצים לחנך את הילדים שלנו ללמוד גם את הערכים של היהודים וגם את הערכים שאנחנו לא רוצים לאבד את השפה שלנו, את הדת שלנו. מערכת עצמה היא מערכת שמעדיפה את העברית, שמעדיפה את היהודי, שמעדיפה את הסמלים היהודים, שנותנת כבוד לחגים היהודים. ואני חושבת שבאמת כילד ערבי ביפו לגדול בלי שהגן שלך והבית ספר שלך והמורה שלך מכבדת את הזהות שלך, את החגים שלך, את השפה שלך, זה חינוך לאפליה, זה חינוך לגזענות. כולנו עובדים בשביל הילדים שלנו, כולנו רוצים לחנך את הילדים שלנו. לכולנו יש אותם מטרות, לחנך את הילדים שלנו לעולם יותר טוב. והבית ספר הזה עונה על הדרישות שלנו. כעבור כמה ימים, הגיעו הצדדים לפשרה. העירייה התחייבה כי בכיתות הדו-לשוניות בבית הספר הממלכתי ילמדו שתי מורות, ערבייה ויהודיה, ושלוח החגים יכלול את כל החגים של היהודים והערבים.